שלום חברים, אני רוצה להראות לכם גריל בעצם שבנינו על מטבח של, של סיזר. יש פה גריל ארגנטינאי שהוא בעצם סגנון של בילטין. כמו שתוכלו לראות, הדבר הזה יושב בתוך מטבח בנוי של סיזר. מטבח מודולרי של, של סיזר. אנחנו כרגע בשלב שעוד מעט ישימו פה את כל האביזרים שצריך. אז כמו שאתם רואים, הגבנו את הגריל שישב בגובה מתאים, כמובן, וגם יבודד אותו מכל החום שבא מלמטה. שמנו לו כמובן ידית קדמית, ושמנו גם מגריפה לפחמים. כמו שאתם רואים, הגריל עצמו, מנגנול עמנואל החזק מאוד. יש לכם פה מנגנול שקט, נהדר. מאוד מאוד אפקטיבי, יעיל, כמובן רשת V, שוקת שומנים נשלפת, רשת טרנסמיסיה 10 מילימטרים, חיתוך לייזר, הגלגל צבוע בצבע אלקטרוסטטי בתנור, משהו שמחזיק לאורך שנים, כמובן כל הגוף של הגריל צבוע בצבע עמיד לחום מיוחד, אמריקאי, העובי של הברזל פה הוא 3.25 מילימטר, ברזל שחור, רצפה מצופה באבני שמות, חתוך לפי מידה, ניתן לפרק כמובן. מראה לכם היטב את הגריל הזה, גריל נהדר. גודל של הגריל הזה הוא מידות מקסימום זה 92.5x56. גריל בהחלט גדול, שמאפשר לארח הרבה הרבה אנשים איתו, לעשות כמות יפה של בשר.